מתקרבים לקראת החלק האחרון של המפגש, של הערב, של הערב הזה. ולפני שאנחנו מסיימים, אנחנו לא סיימנו. לפני שאנחנו מסיימים, אני רוצה להגיד המון, המון המון תודה לניר דורי, שהגיש לי את ולאתי אברהם מהסרטים שערכו שאחר עובדה ובאל של הגמר שפות. אני רוצה להזמין לחלק האחרון את להקת הבית שלנו. מוזמנים. קדימה. ברוסים, אם דור יבוא אל השנייה. כל זה יעבור. אם לא, זה לא. Hey, hey, yeah.
ובבוקר יום ראשון דיברנו הרבה על מילים ודיברנו הרבה על שובי. את השיר הבא כתב אלי לובינגר וסיגמה אף היו אדירים וניגנו אותו ושרו, והם אמרו גיל בוא תשמע שיר חדש שלנו, באתי לשמוע, והמילים בסוף אומרות ככה: אפלס את דרכי פנימה, היא תאמר לי בנימה אני אוהבת אותך. אמרתי להם חבר'ה באיזה נימה? וזה היה כל כך אדיר שישרנו את זה בנימה, ובנימה הזאת בוא נשיר את השיר הזה, שיר מדהים. Yeah,
אז תאחלו לי בהצלחה, כי בקרוב אכנס אל תוך גופה. אפלס את דרכי פנימה, היא תאמר לי בנימה, אני אוהבת אותך. Yeah.